היי, יש לי משהו חשוב לומר ואני צריכה שתשתפו את זה. כן. בריונות ברשת, בריונות באמיתי, חרם, אלימות פיזית ומילולית, זה דבר מסוכן. למילים יש כוח ענק. אם נגיד אמרו לי מתישהו שאני שמנה, זה יישאר איתי לכל החיים. צריך לזכור, יש סיפור של ילדה שקפצה מקומה שישית מבניין והתאבדה, והיא עשתה את זה בגלל שהיא עברה חרם. זה אומר שגם אם אתם באמת התעצבנתם, זו לא סיבה לעשות חרם. יום אחד אתם יכולים להיות אלה שעושים את החרם, יום אחר יכולים לעשות עליכם. תחשבו רגע, אולי יעשו לי את זה מחר? מה אם היו עושים את זה לי? הבן אדם החכם זה הבן אדם שעוצר. תגידו סטופ. אולי זה לא נעים לו? אולי הוא באמת נפגע? צריך להתחשב. ותזכרו, אם אתם רואים, אז לדווח לכל אחד, גם ברשתות וגם באמיתי. דיווח זה לא על שנה. אם אתם עוזרים למישהו, זה דיווח. אני מקווה מאוד שעזרתי לכל מי שעובר חרם עכשיו. תזכרו, לא ניתן יד. ביי.